אוקיי, טוב, אז נעים מאוד, אני גלית, אני פיזיותרפיסטית במכון להתפתחות הילד של מכבי בראשון ובבית ספר ונצואלה לחינוך מיוחד. אני מציגה בהרצאה קבוצה שעברתי יחד עם ליאור בלום, שהיא הייתה פסיכולוגית אצלנו במכון, היום היא כבר לא במכון. אז קודם כל, בקטע של הצגה עצמית, אז קודם כל אני אחות של עינת, אצלנו במשפחה, הטיפול עובר במשפחה. עברתי את הקורס של אורנה ויהודית ב-2014 לדעתי, והחל מעוד שבועיים אני סטודנטית של ניצן פה בתואר השני. אז סגרנו את כל המעגל. טוב, חוץ ממאגר גנים אני גם חולקת עם עינת את ההגדרות, אז אני חושבת שכבר היא עברה על זה, אז אנחנו יכולות להתקדם הלאה. פעילות מכוונת, סנגור עצמי הוא פעילות מכוונת, בעלת משמעות, שתלווה את האדם במהלך חייו ותבטיח את איכותם. האדם מביע באמצעות הסנגור את רצונו לגבי איך היה רוצה לחיות ואיך היה רוצה שיתייחסו אליו במסגרות השונות. הסנגור העצמי מתרחש בעצם בכל מקום, במשפחה, בקהילה, במקומות עבודה, בפעילויות בשעות הפנאי ובבתי הספר. אוקיי, ופה בעצם זה האינפוט שלי ביום הזה. למה סנגור עצמי ופיזיותרפיה? מה בכלל זה קשור? אוקיי? יש קלינאית שעושה את זה, יש פסיכולוגית שעושה את זה, מה אני? אז אני רוצה להתחיל בסיפור, לספר סיפור. נערה שאני מטפלת בה, היא עברה בגיל 6 אירוע מוחי, שהשאיר אותה בעצם מבחינה גופנית עם רגל יותר חלשה, ככה היא מגדירה את זה. אז אני מטפלת בה, והיא הולכת על ההליכון החשמלי, בזמן שאני עומדת לידה ומקשקשת, זה המקום שאנחנו מנהלות את השיחות הכי טובות, ואני שואלת אותה, תגידי, למה בעצם את לא נועלת את הסד? את לא מרגישה שזה יעשה לך יותר קל ללכת ולך יותר טוב? והיא אומרת לי, כן, אבל אני נורא מתביישת שישאלו אותי על זה. היא אומרת לה, מי? עכשיו היא, זה מה שלא אמרתי, זה שהיא עברה את האירוע המוחי בגיל 6, אז היא בעצם עלתה לכיתה א' שנה אחרי החברים שלה מהגן. בזמן שניהלנו את השיחה הזאת, היא הייתה בכיתה ה', הם היו בכיתה ו', הם היו במשמרות זהב. היא אמרה לי, כשאני באה בבוקר לבית ספר ואני צריכה לחצות את הכביש איפה שעומדים החברים שהיו לי מהגן והם יראו אותי עם הסד, הם ישאלו אותי מה זה ואני נורא אתבייש. אמרתי לה, אוקיי, ותגידי, כשאת הולכת בלי הסד, לא רואים, לא שואלים אותך? היא אומרת, רואים, אבל אני רצה מהר שהם לא יראו. אוקיי? בשיחה הזאת אני זוכרת מה שמעתי את הסימונים נופלים קלינג קלינג כזה, והבנתי, אוקיי, אני יכולה לעבוד איתה מיליון שנה על עוד מתיחה ועל עוד חיזוק ועל עוד משהו, זה לא יעשה את אותו אימפקט על החיים שלה, כמו שאנחנו נדבר על זה, על מה יש לי, במה אני צריכה עזרה, איך אני בונה את הזהות המוגבלות שלי, שאז לא הכרתי את המונח, אבל מאז כבר למדתי. אז מתוך הקוד האתי של העמותה לקידום הפיזיותרפיה בישראל, אני רוצה שנעבור על זה רגע ביחד, לפיזיותרפיסטים יש מחויבות אתית מקצועית לכל המטופלים, לקידום בריאותם. אז נשים רגע בצד את זה שזה ברור לכולנו שבריאות זה מכלול, זה לא רק משהו גופני, אבל ניקח רגע את הצד הגופני רק כדי לשים את הנקודה. אז כדי שבן אדם בעיניי, כדי שילד בוודאי, אבל גם אדם בוגר, ירצה לקחת חלק בטיפול, יוכל לטפל, לקחת חלק בטיפול הפיזי בצורה מיטבית עבורו, הוא חייב לדעת מה יש לו. אוקיי? הרבה מהילדים שמגיעים אלינו טיפול לא יודעים מה יש להם, גם כשהם כבר קצת יותר גדולים. אז זה למה כן פיזיותרפיה. אנחנו מחויבים להעצים את יכולותיהם התפקודיות של המטופלים שלנו, כדי שבן אדם יוכל להגיע למקסם את היכולת התפקודית שלו, הוא צריך שהסביבה תתאים, אוקיי? שוב, בשביל שהסביבה תתאים, הוא צריך לדעת מה יש לו ואיך הוא רוצה שהסביבה תתאים אליו. שלמות מיטבית, אני חושבת שאין צורך להסביר למה בשביל להשיג שלמות מיטבית, בן אדם חייב להכיר את עצמו ולדעת מה יש לו. גיוס השתתפות פעילה בתהליכי קבלת החלטות טיפוליות, כל תהליך של סנגור עצמי הוא בעצם, על זה הוא בנוי, קודם כל אני לוקח אחריות על עצמי, על מה עושה לי טוב ואיך אני מבקש מאנשים שיעזרו לי, והטמעה גם מחוץ למסגרת הטיפול, כמובן ששוב, אם אני אמשיך רק למתוח ולחזק בתוך המעבדה שלי, זה לא ישפיע החוצה, אם אני אתייחס גם לנושאים האלה, ההשפעה שלי בחוץ תהיה הרבה יותר גדולה. למה אנחנו? אז אני חושבת שבלי להעליב אף מקצוע אחר, אני חושבת שלנו כפיזיותרפיסטים יש איזושהי מערכת יחסים ייחודית וארוכת טווח
עם הילדים שאנחנו מטפלים בהם ועם ההורים שלהם. הרבה פעמים בהתפתחות הילד אנחנו הראשונים שפוגשים את הילדים בגילאים מאוד מאוד צעירים, ובדיוק צחקתי עם יהודית שאם כבר סיימת ללדת אז סביר להניח שתטפלי באותו ילד עד שתצאי לפנסיה או עד שהוא יגיע לגיל 18, מה שיהיה קודם. הטיפולים הם מאוד ארוכים לאורך שנים, נבנה קשר אינטימי, אנחנו יושבים ביחד על המזרון, אנחנו נוגעים, זה יוצר קשר אחר. ועם כל זאת, אני אומרת, זה לא רק פיזיותרפיסטים. אני חושבת שכל אנשי הטיפול, כמו שזה כבר נאמר, כל מי שפוגש את הילד, אם זה בחדר הטיפולים, אם זה במסגרות החינוכיות, כולנו צריכים להכיר את המונחים האלה ואת את התכנים האלה של סינגור עצמי ולהשתמש בהם. אז איפה אנחנו נכנסים לתמונה? יציאה מהארון, כמו שניצן כבר דיברה. חלק מהילדים שאנחנו מטפלים בהם, כמובן שהמגבלה היא גופנית, לפעמים היא יותר נראית, לפעמים היא פחות נראית, ככל שהמגבלה הגופנית פחות נראית, יש לנו יותר עבודה ביציאה מהארון, אבל לפעמים זה מפתיע לראות שגם אנשים שבכלל לא רואים עליהם, שרואים עליהם את המגבלה בצורה מאוד ברורה, הם חושבים שלא רואים וצריך לעזור לצאת מהארון. אימון ותרגול, אנחנו פיזיותרפיסטים, אנחנו, זה המקצוע שלנו, לאמן ולתרגל. אבל חשוב גם לא רק לאמן ולתרגל את הגוף, אלא גם את המוח ואת הנפש ואת ההרגלים שלנו, לדבר על מי אנחנו, להשתמש במשפטים האלה, לנהל את השיחה הזאת של כמו שעינת אמרה, במה אני טוב, מה קשה לי, במה אני צריך עזרה, האם אני רוצה עזרה, איך אני רוצה שתעזרו לי, לתרגל, לתרגל, לתרגל. ושינוי חברתי, מי שמכיר אותי, זה הפאשן המרכזי שלי. אני חושבת שהשינוי החברתי, אני חושבת שכאימא, כמטפלת, כעובדת בבית ספר, כולנו יש לנו אחריות על הילדים שלנו. שוב, לא רק אנחנו מחנכים אותם ומגדלים אותם בשביל לצאת החוצה, ויש לנו אחריות גם על הבחוץ הזה שהם יפגשו. וזה בעיניי זה כן תפקיד שלנו כאנשי מקצוע, גם לעשות את השינוי החברתי. השינוי החברתי קורה קודם כל מול אותו ילד אחד שאנחנו מטפלים בו, שיוצא החוצה והוא יכול להתנהל בחברה יותר טוב. הילדים שהוא פוגש, המבוגרים שהוא פוגש, כבר התנהגו אחרת וזה מעגלים מתרחבים. וגם אני כאשת טיפול, אני אומרת, ברגע שאני מתעסקת עם התכנים האלה בתוך החדר שלי, כשאני יוצאת החוצה ואני הולכת לכיתות של הבנות שלי בבתי הספר שלהם, אני ממשיכה לגלגל את השינוי. אני כבר מתייחסת אחרת להורים שאני פוגשת שם ולילדים שאני פוגשת שם. בקיצור, זה בעיניי, זה ממש צריך להיות, הסינגור העצמי הוא חלק אינטגרלי מהטיפול הפיזיותרפי, גם הפרטני, גם בקבוצות של פיזיותרפיה, וגם בקבוצות רב מקצועיות, כמו שאני הולכת להציג עכשיו. אז מה היה לנו שם התכלס? קבוצה שהתקיימה במכון להתפתחות הילד בראשון, שליאור ואני העברנו, היו לנו שתי נערות ושני נערים, בתחילת הקבוצה הם היו בני 12-13, לכולם, וכשאני אומרת לכולם, אני מתכוונת גם לליאור ואליי, לא רק לזה, לכולנו, הייתה איזושהי מגבלה גופנית, כולם הולכים בלי אמצעי עזר, זאת אומרת, הנראות היא לא מאוד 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 בולטת, אבל היא שונה בין המשתתפים, כולם לומדים בבתי ספר רגילים, הקבוצה נפגשה פעם בשבוע למשך שנתיים, בתחילת הקבוצה חתמנו בעצם על חוזה גם עם הנערות והנערים עצמם, וגם עם ההורים. החוזה עם הנערות והנערים היה שהחדר הזה זה מקום בטוח. כל מה שנאמר בו נשאר בפנים. כן, שמנו סייג, ליאור ואני, שיהיו דברים שאנחנו נרגיש, אם יעלו דברים שאנחנו נרגיש שאנחנו מחויבות לשתף את ההורים, אנחנו נשתף את ההורים, אבל אנחנו נידע את הילדים. זה לא, שום דבר לא יעשה בלי שהם יודעים. החוזה שלנו עם ההורים היה שהכל יכול, כל מה שעולה מדובר בתוך החדר. זאת אומרת, אנחנו לא נימנע מלדבר על נושאים מסוימים. זאת אומרת, נדבר על ההבחנה, נדבר על פרוגנוזה, נדבר על הכל. ואם יש הורה שמרגיש לא נוח במקום הזה, שלא רוצה שילד שלו יהיה שם, שעוד לא מוכן לזה, זה לא מתאים לקבוצה הזאת. אוקיי? מה שמאוד מאוד עזר בעיניי בקיום של הקבוצה הזאת, זה שלי הייתה היכרות מוקדמת עם שלושה מתוך ארבעת המשתתפים. שלושתם היו מטופלים שלי במסגרת פרטית, כאילו פרטנית בתוך המכון. את הנער הרביעי נפגשתי איתו כמה פעמים כדי להכיר. פרקטית זה גם עוזר כדי לדעת אם יהיה חיבור טוב ויהיה קליק ואפשר לעבוד, וזה גם קצת מאיץ את התהליך של בניית האמון בתוך החדר.
אוקיי, אז מה עשינו שם? המפגשים היו מפגשים סטנדרטיים של, של טיפול בהתפתחות הילד של קבוצה, 45 דקות. חלק מהמפגשים הוגדרו מראש כמפגשים שהם רק אימון גופני, חלק הוגדרו כשיחות. התייחסנו גם הרבה לנושאים שהנערות והנערים העלו מעצמם, העלו בעצמם. אז שוב, חלק מהמפגשים הוגדרו רק אימון גופני, חלק רק שיחות, חלק גם וגם, אבל תמיד, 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 תמיד התחלנו את השיחה במה שלומכם, ואם יש לכם משהו להגיד. ואם היה משהו שעלה, שחשבנו שבאותו יום נעשה משהו אחר, אבל מה שהם העלו היה מספיק, היה לו מספיק נפח, מבחינתנו 45 דקות לדבר. שוב, מתוך התפיסה שאמרתי קודם, שליאור ואני האמנו ואנחנו עדיין מאמינות, שלתכנים האלה יש משמעות לפחות, אם לא יותר, מלעוד מתיחה או חיזוק. נושאים שחזרו על עצמם הרבה מאוד היו טיולים שנתיים, נושא מאוד מאוד כאוב. אני רואה ששירה כבר הלכה, שאני מאוד, אני לוחמנית, אולי בגלל שגם אני גדלתי בקיבוץ, ומבחינתי כאילו גם הילדים עם הצרכים המיוחדים שהיו איתי בכיתה השתתפו בהכל. אותי מאוד מעצבן שהם לא יכולים להשתתף בטיולים השנתיים. הילדים התחילו בגיל 12, אחת עוד הייתה ביסודי, השאר היום בחטיבה, הטיולים נהיים קשים, לאט לאט הם נשרו, מצאו את עצמם נושרים מהטיולים, וזה לא חוקי, זה לא חוקי. על פי חוק, ממש חוק במדינת ישראל, כל הילדים צריכים להיות מסוגלים להשתתף בטיולים השנתיים. מבחינתי ההישג הגדול הוא שלפחות לגבי אחת מהנערות שמשתתפות, ההורים קבעו בסוף השנה פגישה עם רכזת טיולים של בית הספר, כדי להתכונן לטיולים של שנה הבאה. בנו תוכנית, ואז הגיעה הקורונה, וזה כבר לא יצא לפועל, אבל עצם זה שהילדים היום, הנערים האלה יודעים להגיד היום, תקשיבו, זה מעצבן אותי שאני לא יכול לצאת לטיול, זה כבר משהו בעיניי. חוגים, אותו תהליך, שוב, אחת הנערות השתתפה בחוג היפ-הופ, ואחד הוא בחוג כדורסל, רגיל לגמרי בקהילה. מגיעים לשלב שזה מתחיל להיות כבר להקה ייצוגית, וליגה, וזה, והם כבר לא יכולים להיות, והם נושרים, מה ההתמודדות שם. הנער של הכדורסל למשל מצא מסגרת חלופית של טניס שולחן מותאם לאנשים עם מוגבלות. לדעתי אנחנו עוד נראה אותו במשחקים הפרלימפיים מתישהו. הסתרה, הרבה הסתרה, למה אני מסתיר, למי אני מספר, למי אני לא מספר, צבא, כמו שכבר אמרו. נושאים שלא דוברו על ידיהם בכלל בכלל בתחילת הקבוצה, זה מה יש לי, למה אני בטיפול, במה אני צריך עזרה, לא היה בכלל. סוף הקבוצה זה כבר עלה. מה עשינו? המתודות שהשתמשנו בהם. אז תא בתא, מי שלא מכיר, זה אימון קצר אינטנסיבי, אימון אינטרוולים כאלה. אחד הדברים שעשינו זה פתחנו יוטיוב ביחד, בחרנו את אחד מסרטוני התא בתא והתחלנו לעבור עליו ביחד. עברנו תרגיל תרגיל, ראינו לגבי כל אחד מהמשתתפים בקבוצה, ושוב כשאני אומרת כל אחד זה גם ליאור ואני, מה אנחנו יכולים ויכולות לבצע, מה אנחנו לא יכולים ויכולות לבצע. מה שאנחנו לא יכולים ויכולות לבצע, מה אנחנו כן, האם אנחנו יכולים לעשות לזה התאמה. אם אנחנו נעשה התאמה שכולנו נעשה אותו דבר, או לכל אחד מאיתנו נמצא התאמה. מה מרגיש לי יותר נוח, שכולם יעשו משהו אחר בגלל שאני לא יכול, או שרק אני אעשה משהו אחר וזה יהיה בסדר. תהליך שלם, שבעיניי הוא מופלא, כי באמת זה תהליך שמערב את הכל, ובסופו של דבר גם יוצאים עם אימון גופני, שגם אפשר לקחת אותו הביתה, זאת אומרת גם עשיתי להם מודלינג לזה שהם יכולים לפתוח יוטיוב ולמצוא לעצמם את מה שנוח להם וטוב להם. אז זה דבר אחד, עשינו שלב השאלה הזה שעוד רגע אני ארחיב על זה, והשתמשנו הרבה בתוכנית סליחה על השאלה שיצאה לנו בזמן מעולה, והרחבה, שזה משהו שנורא נורא חשוב בעיניי, כל הזמן להרחיב את הפוקוס, לפתוח ולראות את החברה מסביב. אני חושבת שניצן, שאת דיברת קודם על להראות מאבקים דומים של מיעוטים אחרים, של קבוצות מיעוטים אחרים. למשל, היה המחאה של יוצאי אתיופיה, התקיימה בזמן שהקבוצה שלנו רצה, והערב הראשון של חסימות הכבישים, שהיה מטורף, היה ביום שלישי, שבו הקבוצה שלנו מתקיימת, שניים מהנערים לא יכלו לחזור הביתה באותו יום. אחד הלך לשני, דיברנו על זה בשבוע שאחר כך, דיברנו על זה שבעצם המחאה הזאת, הבסיס שלה זה שיטור יתר על רקע נראות. האם גם אתם מרגישים ששופטים אתכם על רקע נראות? להרחיב, כל הזמן להרחיב את המעגל ולהסתכל. דיברנו על הקהילה הלהט"בית, אחד הנערים במהלך המפגשים שלנו, אחיו יצא מהארון. דיברנו גם על זה, כאילו בעיניו זה היה משהו שאי אפשר היה לדבר עליו, אבל הנה, אח שלך יוצא מהארון, אולי גם אתה יכול לצאת מהארון שלך. איך אנחנו מקבלים אנשים ששונים מאיתנו בכל מיני מובנים, לא רק במובן הגופני.
אז שוב, הרחבה, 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 כל הזמן לפתוח, כל הזמן לחפש, לחפש את, את הכתבות שאני יכולה לשלוח להם בקבוצת וואטסאפ שלנו, כל הזמן, כל הזמן. אז שלב השאלה הזהה. היינו כותבות, היינו שואלות שאלה, נותנות להם פתקיות, וכל אחד כותב על, כותב על הפתקית את התשובה שלו לשאלה, היינו מכניסות את זה לקופסה ושולפות פתק, מי שרצה הזדהה, אמר זה התשובה שלי, מי שלא לא, ודנו על השאלות שלו, אני לא אקריא את הכל, את התשובות, אבל שאלנו במה אני טוב, משהו שחבר אחר בקבוצה טוב בו, לנסות לראות גם איך אתה נראה בעיניים אחרות, המראה, מה אני אוהב לעשות, מה אני לא אוהב לעשות, מה הייתי רוצה לעשות טוב יותר, מה אני אוהב בגוף שלי, מה אני לא אוהב בגוף שלי, שזה סתם, כשכתבתי זה שמתי לב שנגיד משקפיים ומחוך, שזה משהו שאנשים, שני חברים בקבוצה אמרו, וזה בכלל לא הגוף שלי, זה משהו שמולבש על הגוף שלי, אבל אני כן מרגיש שהוא הגוף שלי. הרבה שאלות שאלו שם. סליחה על השאלה, אז גם צפינו ביחד בפרקים שבחרנו, וגם העלינו שאלות שהם חושבים, אמרנו להם, נגיד שעכשיו, מחר בבוקר אתם מצטלמים לתוכנית, מה אתם חושבים שאנשים מהקהל היו שואלים אתכם? אז היה, מתי זה קרה? את זוכרת את זה? את יכולה לרוץ? מה קרה לך ביד, ברגל? למה את איטית? איך אתה משחק כדורסל? אפשר לתקן את זה? אתה נכה? אתה צריך עזרה? כן, זה השאלות שהם העלו. בסיום הקבוצה, כל אחד מהמשתתפים קיבל בעצם מין דף כזה, עשינו להם פולדר יפה כזה, עם דף שמרכז בעצם את כל, את כל השאלות של, של התהליך ומה שהם אמרו. אז אני רוצה להציג לכם שניים. אני א', אני בן 15, אני גר בראשון לציון, אני שחקן טניס שולחן, אוהד הפועל חולון בכדורסל, עולה לתיכון בשנה הבאה. יש לי זיכרון מעולה לפרטים. יש לי שני אחים גדולים וההורים שלי גרושים. הכי אהבתי בקבוצה את השיחות שלנו ולשחק בכדורסל עם נון. השיחות שלנו עושות לי הרגשה טובה. אהבתי לדבר על מה קל לי ועל מה קשה לי. יש לי שיתוק מוחין מסוג המיפלגיה. זה משהו שנולדתי איתו ומתבטא ביד ורגל ימין, שזזות אחרת מיד ורגל שמאל. עברתי ניתוחים ברגל ימין וביד ימין, סליחה. הסיפי מגביל אותי ברכיבה על אופניים ובקושי להרים מסעות כבדים. עכשיו, יכול להיות שיושבים פה בקהל אנשים שמכירים את אותו א', והתיאור שלהם של מה הסיפי מגביל אותו היה אחר. אבל זה מה שהוא הרגיש, וזה מה שהוא אמר, וזה היה נורא חשוב שהוא יגיד את זה. בעוד 5 שנים אני אהיה בן 20, בסוף השירות הצבאי. הייתי רוצה להיות קרבי, אבל אני לא יודע אם אני אוכל. זה תהליך שקרה במהלך הקבוצה, כי הוא, כשהוא הגיע לצבא, הוא הגדיר שהוא הולך להיות קרבי. אני אגור בבית, אני אלך למשחקים של הפועל חולון, אני אתאמן בטניס שולחן. בעוד 10 שנים יהיה בן 25, מוזיקאי מצליח, ראפר. אגור בבית, אמשיך לשחק טניס שולחן, אחיה בזוגיות. המסר שלי זה נהיה קל כשגדלים. אני א', זאת אותה נערה עם המשמרות זהב מהסיפור בהתחלה. אני א', אני בת 14, אני גרה בבאר יעקב, לומד בבית הספר, עתיד נווה נחום, במגמת אומנויות הבמה. שזה גם סיפור, שהיא הלכה למגמת אומנויות הבמה כי היא אוהבת לשיר, ואז היא גילתה שיש שם, שכל השנה הראשונה זה ריקוד, שזה ממש לא, אבל התחביב האהוב עליי זה לשיר, התחביב שלא אהוב עליי הוא לרקוד ולצייר. אני משתתפת בלהקת בית הספר כסולנית עם חברה שלי. אני מעריצה מושבת של אריאנה, אני אריאנטור כבר 5.5 שנים. מה שאני מרגישה בתוך הקבוצה הוא שיש ילדים בני גילי שיכולים להבין אותי יותר מחברים שלי בכיתה. אני ממש שמחה שאני בתוך הקבוצה הזאת, אהבתי לדבר על ביטחון עצמי. בגיל 6 עברתי דימום מוחי ובעקבות ניתוח חירום שעברתי נשארה לי חולשה ברגל. הייתי מאושפזת בבית חולים שנה שלמה ובהתחלה הרופאים חשבו שלא אוכל ללכת. היום אני הולכת ואפילו רצה ריצות ארוכות. אני אגיד רגע במאמר מוסגר, בנערה הזאת אני ממשיכה לטפל עכשיו בצורה פרטנית במכון, וכשסיפרתי לה על ההרצאה היום, ושאלתי אותה מה את אומרת על הקבוצה, אז היא אמרה לי, זה כל כך חשוב, ואני כל כך שמחה שהייתי בה, היא אמרה לי, אם אתם לא הייתם מדברות איתי על הדברים האלה, בחיים לא הייתי מעיזה לבוא ולספר מה קרה לי, ומה יש לי. והיום אני לא מתביישת כמעט, היא אמרה לי. וזה המקסים. בעוד 5 שנים אני רואה את עצמי כזמרת, אהיה בת 19 בלהקה צבאית, בעוד 10 שנים אהיה בת 24, זמרת ורופאה. ושוב, מי שמכיר את הילדה הזאת, הפגיעה שלה היא לא רק ברגל. אני לא יודעת אם היא תצליח לסיים לימודי רפואה, אבל זה בכלל לא משנה, כי היא שמה לעצמה מטרה שהיא שואפת אליה קדימה.
המסר שלי, לא להתבייש במי שאתה. לטווח הארוך, קצת מה נשאר לנו מזה. אז שוב, ליד ההליכון, באותו מקום קבוע של השיחות שלי עם אותה נערה, אני שואלת אותה, תגידי, ראית את השבעת הממשלה הנוכחית? אז היא אומרת לי, כן. אני אומרת לה, ראית את קרין אלהרר, שמתנהלת בכיסא גלגלים, שרת האנרגיה? היא אומרת לי, כן. את יודעת, ראיתי וגם שמעתי אותה מדברת, ושמעתי שמשהו, שהיא מדברת קצת אחר, ושאלתי את ההורים שלי מי זאת ומה הסיפור שלה, והם לא ידעו. להורים זה לא היה חשוב. אבל אני פתחתי גוגל וקראתי עליה, ואני כל כך שמחה שיש היום בממשלה מישהי שאני יכולה להסתכל עליה. בקיץ, בזמן שהיינו בהפסקה מטיפול, שלחתי לה כתבה על מרק מליאר, עכשיו משחקים הפרלימפיים זה בכלל קר נרחב ופורה לכל העיסוק. כתבתי לה, חשבתי שזה יעניין אותך לקרוא. שוב, היא כתבה לי הכל טוב, היא כתבה לי, וואו, קראתי עכשיו באמת מודל לחיקוי, שמעתי עליו אבל לא ידעתי ככה. עם הילדים היותר צעירים, ויש פה אימא של ילד שאני מטפלת בו, עם שיתוק מוחין, שזה ממש היה כאילו, הוא... מבחינתו מרק מליאר, הוא עקב אחריו, ספר מדליות, יודע בדיוק מה, והוא מודל לחיקוי, וזה בדיוק המראה הזאת של הבן אדם הבוגר עם השיתוק המוחין, או עם בן אדם בוגר שיש לו מה שיש לי, ואני יכול לראות לאן אני יכול להגיע. בשנים האחרונות אני אימצתי את הברכה שיפה ושונה תהי השנה. אלה החצבים ליד הבית של ההורים שלי בקיבוץ. ותמיד שילדים מציירים חצב, הם מציירים אחד כזה גבוה, יפה, זקוף, אבל האמת היא שהחצב הגבוה, היפה והזקוף, הוא נמצא רק במקום שהוא נמצא לבד. איפה שיש הרבה חצבים, הם יהיו בכל מיני זוויות ובכל מיני צורות, כי ככה הם שורדים יותר טוב. וככה אני מאמינה שחברה צריכה להיראות, חברה בריאה צריכה להיות עם הגיוון ועם השינוי, ולתת מקום לכל אחד. וזהו, אז ככה אני מאחלת שתהיה שנה... שונה ומקבלת לכולם. אז תודה רבה.